אורחים יקרים, גבירותיי ורבותיי, בואו נגיד ערב טוב וחג שמח למועאוויה כבהה. בוא אליי מועאוויה, בוא אליי, תנו לו מחיאות כפיים. שלום לך. שלום, שלום. מה שלומך? ברוך השם. עם מי הגעת לכאן הערב? הם החבר'ה מתנדבים מאיחוד הצלה. אתה מתנדב? אני מתנדב. וחשבתם שזה ערב שבאים המתנדבים ומשתתפים בתוכנית. אנחנו כל שישי רואים את התוכנית שלך, והחלום של אשתי היה להיות בתוכנית שלך. משם איך הגענו לפה, אין לי מושג, פשוט התקשרו מאיחוד הצלה שרוצים כמה מתנדבים לשתף בתוכנית, בוא נראה למה מועאוויה. אמרתי נכון? נכון. בוא נראה למה אתה גיבור השבוע שלנו. אני יוליה, אני בת 36, אימא לשני ילדים. נסעתי הביתה במחלף חורשים, סוסה רצה באמצע כביש ונכנסה בנו. היא ניסקה את האוטו, הייתי לכודה בתוכו. הפגיעות למעשה הן פגיעת ראש מאוד מאוד קשה. מועאוויה היה ברכב של איחוד הצלה, הוא זינק על האוטו מלמעלה, עשה הכל על מנת שיחיה. הוא לא הצליח להגיע לקנה הנשימה עם הצינור, הוא ניסה וניסה וניסה, והוא היה שניות לפני לחתוך לי את הגרון למעשה ולעשות דרכים אחרונות אחרות. אני מאמינה שמה שפה היה מלמעלה, הבן אדם פשוט באמצע שום מקום נחת על האוטו הזה, כמו מלאך מלמעלה. אני מדברת איתך על זה, וצמרמורת בגוף שלי. בזכותו אני כאן. יושבת איתכם עכשיו. בפעם הראשונה הוא הגיע לבקר. הוא ריגש אותי בצורה בלתי רגילה. בכיתי בלי סוף. הוא איש מדהים, מדהים, מדהים. ולתדהמה של כולם, אחרי חודש חזרתי לעבודה. אני אייל, הייתי בסיירת תנועה ארצית, יחידת אופנועים של אגף התנועה. יום שישי, 18 בנובמבר 2005, שעה 10 בלילה, אני יוצא לעבודה ומתעורר אחרי שבועיים בטיפול נמרץ. כנראה שהיה צמיג על הכביש, התרסקתי. מועאוויה והנהג דרור ששון היו בקרבת האזור, היו מאחרים בדקה, אני כבר לא הייתי פה. מועאוויה ניסה להכניס לי אינטובציה, צינור לתוך קנה הנשימה. פעם ראשונה, פעם שנייה, הוא נכשל. הוא כבר קיבל אישור בקשר לקבוע מוות. הוא אמר, לא, אני לא מסכים, לא במשמרת שלי, אצלי זה לא יקרה. ניסה עוד פעם אחת, והוא הצליח להנשים אותי, הוא נלחם והוא הצליח. מועאוויה ודרור באו לבקר אותי, לא ידעתי מי הם בכלל, שמועאוויה זה הפרמדיק שבא ונלחם עליי. שקד, הילדה שלי הייתה בת 3 חודשים אז. אתה גדלה בלי אבא? בטח שאני מתרגש. הוא הציל לי את החיים, הוא הציל לי את המשפחה. אני חושב על מה שיש לי, ואני אומר, וואלה, שווה לחיות. יש בו נתינה אינסופית. יש בו אהבת אדם שלא ראיתי אצל הרבה אנשים. שמי אוקסנה, נשואה למועאוויה, אימא לשני ילדים מדהימים. בהתחלה, כשהתחילו לראות אותנו ביחד, אז הרבה אנשים באו ואמרו, אבל הוא ערבי. אתם? אז מה? מה כל כך נוראי בזה? ויש הרבה מאוד אנשים שאפילו נתקו איתנו קשר בגלל זה. ובאופי שלי אני בן אדם שאני עושה משהו טוב לי, וזה הצליח בגדול. יש כיף מאוד גדול במשפחה שלנו. אנחנו משפחה מעורבת. יש את כל החגים, יש את כל המנהגים. זה כיף מאוד גדול. אני מרגישה שזכיתי בבן אדם שהוא קודם כל חושב על האחר, ואחרי זה הוא חושב על עצמו. מזה 4 שנים הוא עובד במשרד הבריאות, ובין לבין הוא עוד מוצא זמן להתנדב באיחוד הצלה כפרמדיק, בחוקים חברים בדרכים. הוא עושה את זה כי הוא חי, לעזור לאנשים. העזרה וההצלה זה משהו שמועאוויה נולד איתו. זה משהו מדהים. קוראים לי שחר קוגלמאס, אני מכפר סירקין. אני בת 25 ואני מאושרת בחלקי. לפני 8 שנים עברתי תאונת דרכים. נסעתי עם האקס שלי ועוד חברה ברכב. האקס שלי איבד שליטה ואני פשוט נמחצתי בתוך עץ. לא נתנו לי סיכויים לחיות. אני אבא של שחר, היינו בטבריה, ראינו שיש שיחה בטלפון
ואז הרימה חברה שלה את הטלפון, היא אומרת, זה אבא של שחר? אמרתי לה, כן. הנה, שחר וחבר שלה היה תאונה, ושחר במצב לא טוב, ובחדשות הודיעו שהיה תאונה בצומת סירקין, ובחורה בת 17 נהרגה. היה פרמדיק בשם מאויה, הוא שמע שיש הרוגה במשמרת שלו, והוא החליט פשוט להגיד לנהג אמבולנס להגיע למקרה שלי אומר שבמשמרת שלו הוא לא מוכן שאף אחד ימות. הוא סיפר לי שהוא פשוט נלחם עם מלאך המוות. אתה מגיע לבית חולים בלינסון, מכשירים, אתה לא רואה את הילדה בכלל. במוצאי שבת הגיע מאוי, חיבקנו אותו, אמרתי לו, אני לא יודע מה להגיד, הוא אומר, הכל בסדר, זה הדבר הכי גדול בעולם. הצלנו נפש של ילדה. תשמע, הוא הביא לנו את הילדה בחזרה, אין פה, זה מה יותר מזה. היום... מאויה אח שלי, אוהב אותך מכל הלב, ותודה, זאת מילה קטנה למה שאני מרגיש ולמה שמגיע לך. מאויה, רציתי להגיד לך תודה על מי שאתה ועל מה שאתה בשבילי, על זה שאתה המלאך השומר שלי. אוהבת אותך הכי הרבה בעולם. הוא מנץ', זהו, מנץ', בן אדם. מאוי, הייתי שקוראים לך מאוי. נכון. הסיפור שלך הוא סיפור יוצא דופן. אנחנו כל כך שומעים על השנאה ועל הפילוג, ופתאום לראות את הקרבה והקרבה הזאת, אתה בעצם השראה להרבה אנשים. אתה עובד במשרד הבריאות בכלל, במשך היום, עושה את זה בהתנדבות ובאהבה. אתה אור גדול בקצה המנהרה. אחד הסיפורים שצדו את אוזני ואת עיני במהלך התחקיר, שלא פעם טיפלת בפצועים, בפיגועים, תוך כדי זה שצועקים סביבך מוות לערבים. נכון. אחת הפצועות שטיפלת וליווית ילדה, דל ביטון, שנפצעה קשה מזריקת אבנים, ובסוף גם נפטרה. הבנתי שאימא שלה הקימה עמותה לזכרה, ואתה תתחיל בקרוב להתנדב שם וללמד הורים החייאת תינוקות, נכון? אני נרתמתי לעמותה, ושאספו תרומות דרך אתרי האינטרנט, התחייבתי שכל אחד יתרום לעמותה, אני אעביר לו בהתנדבות קורס החייאה. ואני רואה לפעמים שמעבירים הרבה קורסים של שירה בציבור, ריקודי עם, אז אני חושב אפילו להקים מיזם שנקרא החייאה בציבור, ואפילו חשבתי על רעיון לרכוש אפילו מכספי בובות החייאה, או לעזר באיחוד הצלה שנרתמים ונותנים לי את כל הכלים. תשמע, אני כאילו במקרה לפעמים אומרים איזה כיף שאני זבוב, במקרה נקלעתי פה לחדר, סיפרנו את הסיפור הזה לכל החברים, הסיפור הזה שלך, לחברים מעולם הרפואה. זה האנשים האלה שמביאים בעצם את כל הציוד הזה שאתה מדבר עליו, וסיפרנו להם את הסיפור הזה, זה פשוט מדהים, כי לפעמים אנחנו לא דיברנו ולא סיפרת לי את זה, אבל המנכ"ל שלהם, טל, צפה בנו במקרה בשבוע שעבר בסיפור מעורר ההשראה של חווי ותהילה. הוא כל כך התרגש שכשהתקשרנו אליו לשאול כמה עולה, הוא אמר, מה זה, זה לפינה הזאת? לפינה הזאת אני תורם הכל. אני תורם ערכה עם ציוד, עם קורס החייאה לתינוקות, עם בובה וסקשן ואמבו, וכל מה שצריך. אז יש לך את זה גם כדי לעשות את הדברים האלה. מה, אתה ריגשת אותנו מאוד, אתה איש מאוד מיוחד, אתה ורעייתך המקסימים, וכל החברים מאיחוד הצלה, תודה רבה לכם. שיהיה חג שמח. מאויה קבהה. חג שמח, תודה רבה. חברים יקרים, מגיע לו. אתה יכול לחזור לאשתך. כל הסיפור זה אנשים, חברים, הכל זה אנשים. אם אתם רוצים לעזור לעשייה של קבהה, או להלשין לנו על גיבורים נוספים, כל הפרטים מופיעים עכשיו באתר רשת בכתובת שמופיעה עכשיו על המסך.